טוב ג'מעה, יש לי שכן קורדי נחומיקו. אני עולה במדרגות, אז הוא אומר לי, חיים כפרה, אני מנסה לפתוח את הדלת של הבית. אמר, הוא לא נפתח. אז אני אומר לו, למה לא נפתח? הוא לא יודע, מפתח, לא פותח. ניסיתי לפתוח, לא נפתח. אמרתי לו, תגיד, החלפת צילינדר? הוא אומר לי, כן, החלפתי 3 פעמים צילינדר. אמרתי לו, והמפתח החלפת? הוא אומר לי, לא, מה, צריך להחליף גם מפתח? אמרתי לו, לא, תחליף בית. עליתי למעלה לחדר, אני חוזר למטה אחרי איזה יומיים, ככה, לא יודע, אני דופק בדלת, עונה לי איזה בחור, לא מכיר אותו. אני אומר לו, הלאה, איפה נחומיקו? הוא אומר לי, מי זה נחומיקו? אמרתי לו, הקורדי שהיה גר פה לפני יומיים. הוא אומר לי, הוא לא גר פה יותר, הוא עבר לפנטהאוס למעלה. לזבא לא אותו קורדי רומן. אמרתי לו, תחליף בית, תחליף בית. איי, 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 שיהיו בריאים הקורדים. יש לי חבר בקנדה, קוראים לו צ'ונחה. אני מת עליו, סיפר לי יום אחד בדיחה, שאיזה קורדי הלך לקניון, ובכניסה לקניון היה כתוב, בבקשה להרים את הכלבים על הידיים בכניסה לקניון. אז הקורדי מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, מקעס, מאיפה אני אביא להם כלב עכשיו? ארמת עליך. איזה קורדי חמור. שאני לא עושה תאונה כוסר על השולחן. יאללה, רק בשמחות, אינשאללה, ביי.